כל כולי, קחי כבר את כל כולי, אז תראי, אני כלום בלעדייך. קחי את ידיי, אני לא זקוק להם, את שפתיי אני לא אשתמש בהם. אמרת שלום, נשאר לי רק לחלום, איך היום ממשיך בלעדייך. לקחת את ליבי, בדידות בקרבי, אז קחי כבר את כל כולי. טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה, טה-טה-טה, טה-טה-טה. אמרת שלום, נשאר לי רק לחלום, איך היום ממשיך בלעדייך. לקחת את ליבי, בדידות בקרבי, אז קחי כבר את כל כולי. לקחת את ליבי, בדידות בקרבי, אז קחי כבר את כל כולי. אז קחי כבר את כל כולי. אז קחי כבר את כל כולי. ליר, אנחנו ממש מתקרבים לסיום התוכנית. נכון. הזמן ממש עף. אז קודם כל רציתי להגיד לך תודה רבה שהיית איתנו. נהניתי מאוד, האמת. גם אני בטוחה שגם המאזינים והצופים. תספר לנו מתי ההופעה הבאה שלך. ממש ביום ראשון הקרוב, בגולדה, בבאר שבע. מתי תעבור לתל אביב? זה השאלה. אני לא אוהב את תל אביב. וואלה. אני מתנצל. אני ותל אביב לא הולך ביחד. למה? בככה משפט תסכם לנו? יש איזו קופסה כזאת מסביב לעיר, שאני לא אוהב להיות בתוך קופסאות. מעולה. אז זה בטח אומן אמיתי ככה מרגיש, מחוץ לקופסה. לא יודע אם זה קשור לאמנות, אבל כן, זה מין הרגשה כזאת שאני באמת לא מתחבר לעיר. אז שיהיה לך בהצלחה. תספר לנו מה זה קטע ממלך האריות אנחנו הולכים עכשיו לשמוע? נכון. האמת שאחד הקטעים שאני חייב לנגן בהופעות שלי תמיד.